הדוברת הראשונה שלנו היא רעות הורן, מנכ"לית עמותת אנימלס לשעבר אנונימוס לזכויות בעלי חיים. רעות תציג סיכום של ההישגים הפוליטיים של התנועה, הפעילות בכנסת האחרונה, החשיבות של מעורבות פוליטית ואיך כל אחד בעצם יכול להשתלב בפעילות פוליטית בכנסת. רעות, בבקשה. ערב טוב, אני מתרגשת לראות פה כל כך הרבה אנשים, אנחנו מצפים לעוד הרבה יותר. אני אפתח בווידוי. לפני שהייתי מנכ"לית אנימלס, הייתי הלוביסטית של העמותה. כל יום התרוצצתי במסדרונות הכנסת, רדפתי אחרי פוליטיקאים ודיברתי איתם על בעלי חיים. זה היה מאוד יעיל, היו לנו הרבה הצלחות, אבל ברמה האישית, בכנות, לא ממש אהבתי את העבודה הזאת. לקום בשש בבוקר, הנסיעה לירושלים, לפעמים נעלבתי מהתנהגות של אנשים. אבל מה שהכי שיגע אותי, יותר מכל דבר אחר, היה עניין הקפה. היה חסר לי פשוט קפה עם חלב סויה. רק לפני 5-6 שנים בכנסת לא היה חלב סויה. אז אני יושבת במזנון הכנסת עם העוזרים הפרלמנטריים ומקטרת. איך זה שאין חלב סויה? הם קוראים לעצמם מזנון? ומה עם שומרי הכשרות? הם לא צריכים קפה. וגם אני מספרת על אתגר 22, שבאותם ימים היינו בפיילוט שלו, סיפרתי להם איך זה הולך להיות פרויקט שיסחוף אחריו עשרות אלפי אנשים, לנסות טבעונות במשך 22 יום, בליווי תזונאיות קליניות וטבעונים ותיקים. יום אחד ניגשה אליי חברת כנסת, ואמרה לי שהיא רוצה לעשות את האתגר ולנסות טבעונות. זאת הייתה חברת הכנסת תמר זנדברג, שהיא טבעונית עד היום, ובזכותה יש גם מנות טבעוניות בכנסת. מאז הרבה דברים השתנו. 3 ח"כים עברו את האתגר, הם עדיין טבעונים. את הכנסת האחרונה סיימנו עם 4 ח"כים טבעונים. כשאני מספרת על זה לפעילים ממדינות אחרות, הם בשוק. אנחנו רואים פה את החגיגה הטבעונית השנתית במזנון הכנסת שכבר הפכה למסורת. הניצחון במאבק על הקפה במזנון זה דוגמה שקצת ממחישה איך מתנהלים דברים בכנסת. מוצאים את היתרונות, מוצאים שותפים לדרך, והכי חשוב, בהתמדה, יום אחרי יום, חופרים לח"כים. ולחפור זה כוח העל של כל טבעוני וטבעונית. אז בכנסת חופרים לח"כים וזה עובד, זה כמובן לא מתכון בטוח. חלק מהמאבקים הצלחנו, חלק מהאתגרים מלווים אותנו עד היום. בשני העשורים האחרונים שבהם אנימלס פועלת מול הכנסת, מול הממשלה והתנועה שלנו בכלל, הגענו לכמה הישגים מהפכניים בקנה מידה בינלאומי. איסור על פיתום אווזים, סגרנו תעשייה רביעית בגודלה בעולם. איסור על ניצול חיות בר בקרקסים, כשמדינות שנחשבות מתקדמות, עוד התירו מופעי פילים, אצלנו זה כבר היה היסטוריה. איסור על כליית חזירות בכלובי הריון, הישג מדהים שלצד השותפים המדהימים שלנו מתנו לחיות לחיות, הגענו אליו, גם הוא הישג בקנה מידה בינלאומי. בואו נראה מה השגנו בכנסת האחרונה, שוב, לצד השותפים המדהימים שלנו מתנו לחיות לחיות, עברנו את הקדנציה האחרונה עם הישגים רבים. הגדלת תקציבים למניעת התרבות של כלבים וחתולים, מהלך שהובילה נורית קורן. החמרת ענישה בעבירות התעללות, מהלך שהוביל איציק שמולי. חובת עיקור וסירוס של כלבים בהסגרים ושיפורים באכיפה. החל תהליך לשינוי פקודת הכלבת ביוזמת שרן השכל. הצטרפנו למאבק של החברה להגנת הטבע, שהוביל לזה שהותקנו תקנות שמגבילות דייג במכמורת, בספינות מכמורת. קומבינת הכלובים, העברת מאות מיליוני שקלים מכספי ציבור לבניית כלובים צפופים לתרנגולות. דאגנו לחסום אותה, זה יצא מחוץ לחוק ההסדרים. לצערי משרד החקלאות עדיין מנסה לקדם את זה, ואנחנו נמשיך להילחם על העניין הזה גם בקדנציה הנוכחית. התקבלה החלטה להגדלת תקציב צער בעלי חיים ב-6.6 מיליון ש"ח, כולל הוספת תקנים לנושא,
הקמה של ועדה מייעצת והוראות להגברת ההסדרה והאכיפה. והצעת חוק להפסקת המשלוחים החיים אושרה בממשלה ועברה בקריאה טרומית בזכות עבודה חשובה של מיקי זוהר, גלעד ארדן, תמר זנדברג, יעל כהן פארן, יעל גרמן, מרב מיכאלי, שרן השכל ונורית קורן, וכמובן עוד הרבה מאוד שותפים אחרים. אנחנו נמשיך לעבוד על ההצעה הזאת עד שהיא תושלם בכנסת הקרובה. חברים, תראו כמה דברים עשינו. זה מדהים. נכון שרוב העבודה היא עדיין לפנינו, אבל אסור לנו להמעיט בכוח שלנו. תחשבו מה נוכל להשיג אם נפעיל נכון יותר את הכוח שלנו, לאיזה הישגים מדהימים נוכל להגיע. נכון שלתעשייה יש לובי חקלאי חזק ויש הרבה כסף, אבל לנו יש כוח הרבה הרבה יותר גדול. הצדק בצד שלנו. הציבור בצד שלנו. מיליון ישראלים מבינים שבעלי חיים זה לא אוכל. 86% מתנגדים למשלוחים החיים. רוח התקופה בצד שלנו. ישראלים דורשים חמלה לבעלי חיים, ומכל זה יוצא שהפוליטיקאים צריכים אותנו לא פחות משאנחנו צריכים אותם. ישראל עשתה, התנועה שלנו בישראל עשתה מהפכה מדהימה בדעת הקהל הציבורית, והגיע הזמן שהמהפכה הזאת תגיע גם לכנסת. זה יקרה אם נעבוד נכון, אם לא נירתע מפוליטיקה. נשים את הציניות בצד וניכנס לזה בכל הכוח. פעילות פוליטית היא לא רק ביום הבחירות. לצורך העניין גם לא רק ביום של הפריימריז. המטרה שלנו היא לתת לנבחרי ציבור תחושה מתמדת שאנחנו בחרנו בהם, הם מייצגים אותנו והם חייבים לנו דין וחשבון. כדי להצליח בתחום הפוליטי אנחנו צריכים לפעול בארבעה אפיקים במקביל: פעילות פוליטית, תקשורתית, משפטית ופעילות שטח. אז איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו הופכים, כל אחת וכל אחד מכם יכול להפוך להיות הקול של בעלי החיים בכנסת בחמישה צעדים פשוטים. דבר ראשון, המקלדת. היא לגמרי בידיים שלכם. אנחנו חייבים להגיד לפוליטיקאים מה אנחנו חושבים, אחרת הם פשוט לא ידעו, והדרך הפשוטה לעשות את זה, זה עם המקלדת. אנחנו מקבלים הרבה פעמים קריאות לפעולה, לכתוב לפוליטיקאים על הוול, לשלוח להם אימיילים, ופעילים באים ושואלים אותי, תגידי, מישהו בכלל קורא את זה? התשובה היא, כן, חד משמעית. אמרנו לשים את הציניות בצד, בכנסת יש גם אנשים נפלאים, שרואים את עצמם כעובדי ציבור והם רוצים לעשות את הדבר הנכון, והם או העוזרים שלהם קוראים את הדברים האלה. אני רוצה לשתף אתכם שבתחילת המאבק נגד פיתום אווזים, אנחנו נחלנו כישלון כואב כשהכנסת אישרה לפטם אווזים. חודשיים אחרי הייתה לנו הזדמנות נוספת בדיון מקביל נגד פיתום ברווזים. הפעם אנחנו ביקשנו מהתומכים שלנו לכתוב לחברי כנסת ולבקש מהם לא לאשר את התקנות. אנחנו לא ידענו, תהיה לזה השפעה, לא תהיה לזה השפעה. ביום הדיון, הח"כים סיפרו שהם קיבלו המון מכתבים. אחד מהח"כים סיפר בוועדה, משולם נערי, סיפר בוועדה שהוא קיבל מאות מכתבים, אפילו מילדים בני 13, כל אחד כתב בשפתו, תרחמו על האווזים. הוועדה החליטה לא לאשר את התקנות. הח"כים קראו והושפעו. זה כמובן לא היה הדבר היחיד שעשינו, אבל זה בהחלט משפיע ביותר. עכשיו לקראת הבחירות אנחנו העלינו אתר שמאפשר בלחיצת כפתור לשלוח מיילים לכל ראשי המפלגות. אני ממליצה לכולנו להיכנס ולשלוח. עד עכשיו נשלחו, בדקתי לפני יומיים, זה היה מעל 17,000 מיילים. זה מדהים. זה מראה לכם כמה כוח יש לנו. ועדיין אנחנו חייבים הרבה יותר, שלא יהיה לכם ספק. הצד השני, תנו ועדה בחייבונים של המשלוחים, את הקול שלהם שומעים היטב בכנסת. אנחנו צריכים לדאוג שחברי כנסת ישמעו אותנו הרבה הרבה יותר. האימיילים זה הדרך שלנו להראות לפוליטיקאים שיש לנושא הזה עניין ציבורי, שהקהל שלהם
אכפת לו מבעלי חיים, ואנחנו מצפים מהם לפעול. דבר שני, לפגוש את חברי הכנסת. כי לא מספיק לכתוב להם, אנחנו צריכים להסתכל להם בעיניים. בגלל זה כל כך כל כך חשוב שבאתם לפה היום. עכשיו בתקופת הבחירות זה קל מתמיד לפגוש אותם בחוגי בית, בכנסים. תראו את שחר המדהימה שעוקבת אחרי כל הפוליטיקאים בטוויטר ולא מפספסת הזדמנות לסלפי עם חברי כנסת, עם שרים, עם הבן של ראש הממשלה, ועל הדרך שיחה צפופה על המשלוחים החיים. זה ההזדמנות שלנו. אמרנו שפעילות פוליטית היא לא רק ביום הבחירות, אבל בגלל שאנחנו כן בתקופת בחירות, הם כל היום, כל יום, כל היום, מתרוצצים מחוג בית ברעננה לכנס בראשון לציון או פאנל באוניברסיטת תל אביב, לוחצים ידיים, עונים על שאלות. כשהם פוגשים אותנו במקומות האלה, הם רואים בנו בוחרים פוטנציאליים. זה עמדת כוח. עכשיו, פעילים מסוימים לפעמים אומרים לי, אנחנו לא רוצים להפריע, אנחנו חוששים אולי לא להגיד את הדבר הנכון. תרשו לי לחדש לכם, הפוליטיקאים מתים לפגוש אתכם. הם מאוד נהנים מתשומת הלב הזאת, גם אם אנשים מאוד עסוקים, הם ישמחו לסלפי. איך פונים לח"כים? בחיוך, בנימוס. תזכרו שאתם השגרירים של בעלי החיים. יש שתי אופציות, אפשר ללכת על האופציה התכלסית, לשאול אותם מה העמדה שלהם בנושא כזה או אחר. אפשר גם להתחבר איתם קודם, להחמיא להם על מהלך מוצלח שהובילו בנושא אחר, לספר להם שאתם חברי מפלגה, אם אתם חברי מפלגה, או לבקש סלפי יחד. אני רוצה שנייה שנדמיין את עצמנו. מגיעים לחוג בית, וברגע הנכון, אנחנו מרימים את היד, מבקשים לדבר, ואומרים, ערב טוב, רציתי להעלות נושא שקשור לצער בעלי חיים. אולי שמעת על המשלוחים החיים? ואז אתם מסבירים בכמה מילים. אנחנו מייבאים חיות מהצד השני של העולם באוניות צפופות, רק כדי לשחוט אותם כאן. זו התעללות איומה. ומוסיפים שאלה בסוף. נשמח לשמוע מה עמדתך בנושא, ואיך אתה מתכוון לפעול כדי, את מתכוונים לפעול כדי להפסיק את ההתעללות הזו. מה שהמועמדים יענו לכם, זה כבר לא בידיים שלכם. אבל המסר עבר. הקהל הפוטנציאלי שלהם, קהל הבוחרים הפוטנציאלי שלהם, אכפת לו מהנושא הזה, והוא מצפה מהם לפעול בנושא. דבר שלישי, משתתפים בדיונים בכנסת. אני מצאתי את עצמי לא פעם בדיונים על כלובי סוללה, כלובים צפופים לתרנגולות, לצד הילה ויוסי. מסביבנו עשרות לולנים. רובם לא אמרו מילה אחת כל הדיון, אבל הם היו שם, חברי הכנסת ראו אותם, וזה לא יאומן כמה כוח יש לזה. זה הרי לא מייצג בשום צורה את הגודל שלהם באוכלוסייה. יש הרבה יותר טבעונים מאשר לולנים. אבל ברגע שהם שם ורואים אותם, זה לגמרי השפיע על השיח. לפני כמה חודשים התארגנו, והפעילים האלופים שלנו באו לדיון על כלובי סוללה וכבשו את השולחן, וזה לגמרי שינה את הדינמיקה. אז בפעם הבאה שאתם שוקלים, אם שווה לבוא או לא שווה לבוא, זה לגמרי שווה את זה. מפגינים. בקדנציה האחרונה אנחנו הפגנו לא מעט מול הבית של כחלון בחיפה, דרשנו ממנו להחזיר את המכס על העגלים במשלוחים החיים. לקראת ההצבעה בממשלה, חששנו, לא ידענו אם הוא הצבעה בממשלה על החוק נגד משלוחים חיים, חששנו שהשר יתנגד, לא ויתרנו, המשכנו, הפגנו, וקצת לפני ההצבעה קיבלנו את המסר שהשר יתמוך, רק אם אפשר לבטל את ההפגנה שתוכננה שם. וככה באמת היה, השר תמך, ואנחנו מקווים שהוא יתמוך גם בקדנציה הבאה, ואם לא, אנחנו שם כדי להזכיר לו. אם הייתם אי פעם בהפגנה מול הכנסת, מול הממשלה, עומדים בשמש עם שלט, פעם בחמש דקות עובר רכב, וקשה שלא לתהות, מישהו בכלל יודע שאנחנו פה? חשוב לי שתדעו, ב-100% מהמקרים, מדברים בתוך הכנסת על ההפגנה שקורית בחוץ. ההפגנה שקורית בחוץ מראה לחברי הכנסת שיש ציבור שהוא סופר נחוש של הפעילות שלהם בעד או נגד בעלי חיים, יש מחיר פוליטי אמיתי. מתפקדים,
בטח שמעתם על הפרויקט הנפלא של ויגן פרנדלי, משפיעים מבפנים, אני לא אפרט על זה, עומרי אחריי ידבר על זה בהרחבה, אני רק אגיד שזה דרך נפלאה להשפיע על האג'נדה של המפלגות מתוך המפלגה, לכו על זה. אז דיברנו על כותבים, שכבר בהפסקה אני חושבת כולנו יכולים להיכנס לאתר, לשלוח אימייל, לדאוג שעוד 5 אנשים שהם לא אקטיביסטים גם ישלחו אימייל, פוגשים את חברי הכנסת בחוגי בית, משתתפים בדיונים, מפגינים ומתפקדים. בכל מאבק מן סתם יהיו לנו הישגי ביניים וגם רגעים קשים ומשברים, והדרך להצליח זה להמשיך בהתמדה ובנחישות ולא לוותר גם כשקשה. שתהיה קדנציה מוצלחת לנו ובעיקר לבעלי החיים. תודה רבה.